كيف بابا بابا كيف تمام كير بو بو يلا ده زي ما كوبا نفهم انا لو توه لا لا شني يمني كير كفا زي ما يوا ده زي جدول انت ده جدول من خط هذا زين اوكي تخيو اوكي اوكي تو אפשר לחזור אחורה רגע, שנצלם? בן דור, לא? בן דור! לא אומר שלום. תראה מה זה, מה לעשות, אני מאחורי, אחי. מה שקורה מאחורי? מצוין, תודה. תהיה בהצלחה. תודה. רגע, אוקיי. רגע. רגע, עידו. אני פה? לא, אנחנו הרבה. חכה, חכה, וסילי, חכה רגע. יכול לשאול את הסיני? לא, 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 איפה שהוא? הסיני! הסיני, סלח לי, סלח לי, סלח לי, אתה עם אייפון פה! רגע, בסילי? בוא, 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 בסילי, בסילי! בסילי, אלינו! בסילי! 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 רגע, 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 רגע! מה צריך לשגע? רגע, מרקו, מרקו, רגע! אתה תופס אותו בצוואר, אתה הורג אותו, מה יש לך? מרקו! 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 עידו, באמת זה מה שדודו אמר? לא דודו, השני אמר את זה, מישהו אחר פה אמר את זה. אבל רק דודו קובע. מדבר לאומה או שלא? לא, לא, אין לי. מי שאין? מי שאין?